סיימנו ספר משנה תורה, ספר דברים. חז"ל אומרים, חביב עליי ספר דברים יותר מכל החומש כולו. ככה כתוב במדרש. ספר דברים, שם אוהב אותו יותר מכל התורה כולה. ואומר רבנו הקדוש מברסלב, מה יש בספר דברים שאין בשאר הספרים? שמועות, 13 מידות. אז אומר רבנו הקדוש, ספר משנה תורה הוא דברי תוכחות שמוכיח משה את ישראל בחסד וברחמים, להראות להם חסדי השם וטובו וצדקתו, כמה הכעיסו לפניו בכמה מקומות, ואף על פי כן עדיין חיבתו ורחמיו עליהם. כשרבנו מונה, זכור אל תשכח את אשר הקצבת את השם בחורב ובמרה ובקברות התאווה, ממרים מאיתם השם, מונה להם את כל המקומות שארבעים שנה הכעיסו את השם. ואחרי זה אומר להם משה רבנו, ועתה ישראל, עכשיו עברתם הרבה עבירות, לכם הרבה קטרוגים, מה השם שואל מעמך? אומר רבנו הקדוש, ועתה ישראל, מה השם שואל מעמך? פירש רש"י, אף על פי שעשיתם כל זאת, עודנו רחמה וחיבתו עליכם. כל העוונות שעשיתם, עגלים, שונרה, מרגלים, ויקנו למשה במחנה, להראש קדוש אדוני. כל מה שהנביא שם בתהילים מונה, מה שעשו. אף על פי שעשיתם כל זאת, עודנו רחמיו וחיבתו עליכם. ומכל מה שחטאתם, אינו שואל מכם כי אם ליראה. ואין יראה אלא תפילה. שנאמר, אישה יראת השם היא תיתן לה. מה אני רוצה מכם? תתפללו אליי שתשתנו, שתהיו אחרים. מה אני מבקש מכם, הקדוש ברוך הוא? תתפללו, תתפללו. כשאדם רואה את גודל רחוקו מהשם, מתפלל, השם תראה כמה אני רחוק ממך, זה מה שאני מבקש ממך. לא רוצה שתעזור בתשובה אפילו. רק תתפלל אליי, תבקש ממני, השם תשנה אותי, תראה מה השם, תראה איזה עין רעה יש לי, תראה איזה קנאי אני, תראה איזה גאוותן אני יש לי. והיינו שמשה מוכיח ומזהיר את ישראל לדורות, שגם מה שחוטאים לפניו חס ושלום, אין הקדוש ברוך הוא שואל מהם כי אם ליראה, שהוא התפילה. מה זה היראה? זה התפילה. היראה זה התפילה. תפילה זה הבקשה מהשם, אישה יראת השם היא תתעלל. מה זה יראת השם היא תתעלל? תתעלל, שירים, בקשות, תחינות לקדוש ברוך הוא. דהיינו להתפלל ולצעוק אליו יתברך, כמו שאמר, יקראני ביום צרה, חלצק או תכבדני. הכבוד שאתה עושה לי, שאתה קורא אליי, שאתה מבין גודל רחוקך מהשם. זה ספר משנה תורה, בא הקדוש ברוך הוא מודה לעם ישראל, ויש לך עוונות, יש לך חטאים. מה אני רוצה ממך? שתתפלל, תראה את החסרונות שלך, תתפלל לקדוש ברוך הוא. כמו שאומר השפת אמת הקדוש. דלותי ולי הושיע. אומר רבנו השפת האמת, מי השם יתברך מושיע מהיצר רע שלו? רק מי שמבין כמה הוא דל, כמה הוא מסכן, כמה אני שבוי, כמה אני תתיר צרורה, צריך שיצירו לי את כל הברזלים שהוא קשר אותי יצר. אומר רבנו השפת האמת, דלותי ולי הושיע. פירוש, כשיודעים שהם דלים, להם הישועה. אדם יודע, השם, כמה אני רחוק מעבודת השם, כמה, כמה. כמה אני רחוק מאהבת השם, כמה אני רחוק מעין טובה, כמה אני רחוק ריבונו מדון לכף זכות, כמה אני רחוק מזה השם, כמה אני רחוק מזה ריבונו של עולם. כמה אני רחוק מלהודות לקדוש ברוך הוא על הטוב ועל הרע, כמה אני רחוק מזה. כן? אז אומר השפת אמת, וזה מידתם של ישראל, שכשהקדוש ברוך הוא משפיע עליהם חסדיו, מתבוננים באמת שאין רואים לכך, ממעטים עצמם יותר, וכך הוא המידה. כי עיקר הישועה לדלים, עיקר הישועה לדלים,
מה זה לדלים? אם לא יש עולם, איזה רחוק אני ממך, השם. איזה רחוק אני ממך. לכן, אומר רבנו הקדוש ברסלב, כל משנה תורה בלמד דבר אחד. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו הבטחה שלא תופר לעולם. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו הבטחה, לא משנה מה תעשה בעולם, אני תמיד אהיה איתך. רק כותב הגאון מבין על הפסוק ונפלין הוא אני ועמיך מכל העם אשר על פני האדמה. אומר רבנו הגאון מבין הקראת להם ברית, הנה אנוכי קוראת ברית, והוא קיום הבטחה שלא תופר, לא משנה איזה עוונות תעשה. כל הבטחה של השם היא מותנית. תעשה מצוות, קבל אותם. לא תעשה. אם ישמרו בניך בריתי, תורתי זו על המדה, עדותי זו על המדה. תן להם את מה. אבל אם לא, אין לו איתי הבטחה. אז אומר רגעו מבינה, אנוכי קוראת ברית, ויהיו קיום הבטחה שלא תופר, כי בכל הדברים החטא מונע. וזה שאמר למשה נגד כל עמך עשה נפלאות אשר לא נבראו בכל העם. לא, אין דבר כזאת בעולם. אני מבטיח לכם הבטחה, אני לעולם לא אעזוב אתכם. גם עם העוונות שלך, אני לא אעזוב אותך, אומר השם. אני רוצה לשמוע את הצעקה שלך. אני רוצה לשמוע את התפילה שלך, את הבקשה שלך. לא, שעולם תושיע אותי מהיצרה. לא, שעולם תשנה אותי. לא, שעולם תעזור לי. תושיע אותי, ריבונו של עולם. אני הולך עם שנאות בלב, הולך עם ביקורות על אנשים בלב אני הולך, איזה לב יש לי השם, איזה לב יש לי, תושיע אותי, תעזור לי השם. וזו ההבטחה הגדולה והטובה אשר אין אחריה, כך אומר גאון, לא יכול יותר טוב מזה. אומר גאון מבין, אין משהו יותר טוב מזה. ולא הייתה כזאת מעולם, אין הבטחה יותר טובה מזאת. שישכון בתוך בני ישראל לעולם, ולא יסור ממנו עולם כמו שכתוב, ושוכן איתם בתוך תומר. נפלינו אני ועמך, מכל העם אשר פני האדמה. אל תפסק עלינו כמו שאר העמים, אם זכאים תיתן להם, לא זכאים תיתן להם. תמיד תהיה איתנו השם. תמיד תהיה איתנו, הבטיח לו השם, הנה אנוכי קוראת ברית, תמיד אני איתכם. גם כשתהיו חוטאים לפניי. יש הבטחה מהקדוש ברוך הוא. אבל מה צריך רק יהודי? מה השם שואל מעמך? מה אני רוצה ממך? אל תשתנה, רק תתפלל, תפלל על זה. תרכז את כל התפילות שלך רק על זה, ריבונו של עולם, תעזור לי. תשנה אותי. עשה אותי אדם אחר, ריבונו של עולם. קח לי את היצר הרע. תיקח לי את הרשעות. תיקח לי את הרעות, השם, רק אתה יכול, אני לא יכול, השם. ועלה נערה הדבר שלא צעקה בעיר. מרבנו הקדוש, נערה דנים אותה לזנות, למה? למה לא צעקת? אבל אנסו אותי, אז למה לא צעקת? אומר רבנו הקדוש ברסלב, הקדוש ברוך הוא שאל את האדם, למה לא צעקת אליי? למה לא צעקת? ראית שאתה רב עם אשתך כל יומיים, למה לא צעקת על ריבונו של עולם? אני רוצה להיות רודף שלום. רוצה להיות אוהב שלום. אוהב שלום, רודף שלום. זה מה שאני רוצה, ריבונו של עולם. לא רוצה לריב, לא רוצה להזמין ריבות בבית. למה כל יומיים אני רב, וגם כל יומיים אני עושה ויכוחים. יומיים אני מבריח את השכינה מהבית שלי, למה? לא אומר השם, תשנה אותה, תשנה אותי, תשנה אותי, השם. היא בסדר, תשנה אותי, שאני אשתנה, ריבונו של עולם. שאני אכיל את מה שאתה מביא לי, ריבונו של עולם. שאני ידע שכל מה שאתה עושה, אתה עושה טובתי, בשבילי, לתיקון שלי. בשבילי. אתה אצלי אתמול אישה, דתייה, אומרת לי הרב, אני 12 שנה חי עם בעלי, שלושה ילדים יש לנו. בעל הכי טוב בעולם, הכי טוב בעולם, אין לי מילה רעה עליו. אני לא אוהבת אותו. כל מה שהוא מתקרב אליי, אני מרגישה איסורים מוות. אדם זהב, לא עשה לי שום דבר רע. אין לי מילה רעה עליו, לא אוהבת אותו. אומרת לי, הרב, 40 יום קמתי בחודש אלול לקבר רחל, מאלול עד כיפורים. בשלוש בבוקר הלכתי, קראתי את כל התהילים כל בוקר. השם, יש לי ילדים חולים, יש לי אבא ואמא חולים. לא ביקשתי כלום, ביקשתי רק דבר אחד. תן לי אהבה בלב לבעלי, תן לי. תן לי לאהוב את בעלי, מסכן, מסכן. 40 יום הלכתי לקבר רחל בשלוש בבוקר, עשתי סליחות שמה, עם הרב עדס, ואחר כך פללתי.
40 יום, יום אחד לא פספסתי, אומר. ביקשתי עם השם רק דבר אחד, לא רוצה כסף, לא רוצה בריאות לילדים שלי, לא להורים שלי, לא. השם, תפתח לי את הלב שאני אוהב אותו, לא אוהבת אותו, לא, לא זז כלום עליו. תן לי רשות להתגרש. חס וחלילה. זה התיקון שלך, לחיות מישהו שאת לא אוהבת אותו. זה התיקון שלך. אם השם מביא לך את זה, זה מה שאת צריכה בחיים. האיש מגרש לרצונו. לא כתוב האישה מתגרש על לרצונה. את צריכה להאמין שזה הכי טוב לך. ואם אתה עזבי אותו, תנטשי אותו, ינטשו אותך באיזה בית אבות יום אחד. חד וחלק. אם את תנטשי אותו, ינטשו אותך יום אחד. הוא לא עשה לך שום דבר. לא. אז מה אני אהיה? אמשיך להתפלל, אמשיך לצעוק לשם, בסוף השם ישני את זה. לא להניח את הצעקה. לא, מה אני שואל אם חכים לי? תמשיך, אל תקצים לי סטופר, תמשיך. תמשיך להתפלל, תמשיך לבקש. בקשו פניו תמיד, תמיד, תמשיך, תמשיך, אין לי תייש, אין לי תייש, תמשיך. בינתיים מה? ככה השם רוצה שאני אחיה בינתיים, זה התיקון שלי. אם לא, אני אהיה עיוורת. יותר גרוע. מה יותר גרוע? להיות עיוור או לקרות עם מישהו שאתה לא אוהב אותו? מי מוכן להחליף את זה בעיוורון? יש מישהו מוכן? כן. השם הוא טוב. קבל כל הבאות עליך בשמחה, אומר השם. ואל תחקור אחר העתידות. מה יהיה? אל תשאל. ואני בתומי אלך. פודני וחונני. אני אלך לך בתמימות השם. זה מה שהבאת לי, זה מה שיהיה. זה מה שיהיה. מה אמרתי לך? תעזבי אותו, יזרקו אותך בית אבות. לא היום, לא מחר, עוד כמה ש... פה על אדם ישלם לו. אין מה לעשות. את הבן שלך היית נוטשת בבית חולים? היה חולה, נצמח, היית נוטשת אותו? חס וחלילה. זה יותר מהבן שלך. זה יהיה איתך לנצח, הבן שלך לא איתך לנצח. והוא לבשר אחד. את הבן שלך היית נוטשת? לא נותן לך אהבה, לא כלום, דברת אליו צמח. לא היית הולך לקרוא לבית חולים לראות אותו? כן, כל יום הייתי הולך. אין דבר כזה אצל השם. אתה בא השם השם. ושמעתי כי חנון אני. רואה אני בדימת העשוקים. אני רואה בן אדם עשוק. לא יכול לשתוק, אומר השם. לא יכול לשתוק. משוד עני? אתה אקום, אומר השם. מסכן, מה עשה? כלום מה עשה? בן אדם פרנס, עובד. אומר לי, עובד בעגל. מיץ את הנשמה, צאת החמה. זה... מביא פרנסה, מטפל בבית כנסת, יש איזה בית כנסת, מטפל בו, בונים. מה את רוצה ממנו? למה אני לא אוהבת אותו? יש לך עוונות, תחזרי בתשובה, תאהבי, פתח לך הלב. אז הוא אומר, אני לא כזה, לא יכול להכיל את מה שהשם מביא לי בעולם. תצעק לשם! השם לא מביא ניסיון לאדם שלא יכול לעמוד בו. תצעק על, על הנערה, על דבר אשר לא צעקה בעיר. למה לא צעקת? עשו לך צעקות. צעקות, תפילות. בנחמן כותב בשיחות הר"ן, כל מה שזכיתי בחיים שלי זה בשביל כל מיני הייתי מדבר לשם. לא לימוד, לא צדקות, לא חסדים. כל הזמן הייתי מבקש מהשם, כל הזמן. כמו שיוסף הצדיק כתוב על השם שמיים שם. הוא אומר, ואם הייתי יודע שאני אגיע למה שאני אגיע על ידי זה, כל מה שעשיתי בשנה הייתי עושה ביום אחד. אם הייתי יודע למה השם יביא אותי עם הבקשות שלי לשם, את כל מה הבקשות שביקשתי במשך שנה הייתי עושה אותם ביום אחד. על יום אחד הייתי מכניס אותם. ככה הוא אומר, אם הייתי יודע מה השם הביא אותי. בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה, בך רבנו נגילה.
בך רבנו נגילה, בך רבנו נשמחה, בך רבנו נגילה ונשמחה, בך רבנו נגילה, נגילה ונשמחה, בך רבנו מחבה. הרב פרנקל, זה שכתב את הרמב״ם, פרנקל כותב בספר שלו, באתי לסטייפלר, אני רואה אותו רוקט, רוקט, סטייפלר, אבא של רב חיים קניבסקי, רבי יעקב קניבסקי, לא, מה אתה קורא? הוא אומר, עכשיו קראתי ליקוטי תפילות, איזה שמחה יש לי, סטייפלר הקדוש. הרב קניג אומר, הבאתי לו ליקוטי מוהר"ן מתנה לסטייפלר, רוצה לי, מה הוא אומר לי? אין יום שאני לא לומד, איך הוא בלוי, אין יום שאני לא לומד מולי, ליקוטי מוהר"ן. סטייפלר הקדוש, אין יום שאני לא לומד ליקוטי מוהר"ן. אם אני לומד ליקוטי מוהר"ן, יום אחד אמר לי, אין לי יראת שמיים אותו יום. ככה אמר לו הסטייפלר, לרב קניג. ואני בעצמי הבאתי לו את הספר. היום אנשים יודעים, לא יודעים איך הוא נראה בכלל הספר הזה. איזה ספר, איזה ספר זה, איזה ספר. אני מנשין עם איזה ספר זה. ספר כל הספרים זה, לא נכן. ספר כל הספרים זה, רק מי שפותח אותו, וואי וואי, מה מגלה שם, איזה דברים יש שם. איזה דברים יש שם. מה השם שואל מאמך? מה אני רוצה ממך? תפילה, תבקש ממני להשתנות. תבקש ממני להשתנות, אומר הרב. זה שתרגיש כמה אתה דל, איך אומר התניא הקדוש? שמו לו תחת לראשי וימינו תחבקני. אם אדם נמצא מתחת הראש שלו, כמה הוא דחוי מהשם, שמאל דוחה. שמאלו תחת לראשי, נמצא לי בראש, כמה אני רחוק מהשם, כמה אני רחוק מהתורה, כמה אני רחוק מהענבה, כמה אני רחוק מאהבת ישראל, כמה אני רחוק מלמד זכות. איפה אני מלמד זכות? איפה אני מלמד זכות? אני רק מחפש את החובה, חובה, חובה. חובה. בישוע נכנס יום אחד, בישוע בן חנניה, הוא אומר, הלך לפדות שבויה. חזר בדרך, אמר, יושנת רק אצלי בחדר. כל התלמידים הרימו גבה, הרב אמר, נעל את החדר. בבוקר אמרתי, בוא הרב תפילה, אמר, לא, לא, אני צריך את המקווה קודם. מה היית אומר על הרב הזה? מה היית אומר עליו? איזה חבר'ה מה? מה, מה חשאתם אותי? תגידו את האמת, מה חשאתם אותי? חס וחליל הרב. רצית שתשמעת לך בחדר, ראית איזה תלמיד שמה לי עין. כששדנתם אותי לקף זכות על מקום מדמנכם. ככה תעבדו את השם, רק כף זכות. רק כף זכות. אדם בא לבית, אחרי התפילה רואה אין גבינה, אומר, לא קנת גבינה, תראה. הייתה במכולת, לא קנת גבינה וחלה, מה בא לי כתגובה לך? כף זכות, על הכבד, על הכבד, כף זכות. ישר עבור לו מחשבה כף חובה. תראה מה זה, לא קנת גבינות. לא היה הכל, יש לה הכל, הכסף אצלה, לא אצלך. היי, קו זכות, קצת קו זכות, קצת, קצת. קצת קו זכות בבית, קצת. נכנס זורי שירותים לוכלכים, מה זה, לא מנקים את השירותים. קו זכות, לא הספיקו, מסכנים, לא הספיקו. קו זכות, קצת קו זכות, קצת. בנו הקדש אומר, ללמד זכות זה לאחוז בכיסא הכבוד זה. לחוז בכיסא כבודי, מה יש בכיסא הכבוד? זכות או מישהו? להחזיק את הכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא זה. ללמד זכות. ללמד על הרשעים, על הרעים, רק זכות. אין מילה רעה יוצאת מהפה שלך. איפה אני, ריבונו של עולם, איפה אני, רק האדם קצת דורך לי על האגודה, על איזה מילים אני אומר עליו. מה אני רב איתו, מה אני?
אז אומר התניא הקדוש, שמאלו תחת לראשי וימינו דחבקני. כששמאלו תחת ראשי, שאדם שם אל ליבו את עוצם ריחוקו מהשם, אומר התניא, שם אל ליבו את עוצם ריחוקו מהשם. מה, אני בא בכנסת כל יום, לומד תורה, מה, אני בסך הכל 100% אני מס, איזה, יש כמה תיקון השפחתל אצלי, אבל אני, בסך הכל אני בסדר. איזה בסדר, אני בלעם הרשע, אני. בלעם הרשע יותר טוב ממני היה. כשאדם שם על ליבו את עוצם ריחוקו מהשם, כמה אני רחוק ממך, ריבונו של עולם, כמה אני רחוק ממך. על ידי היותו ממרד החושבנה, אומר התניא, זה חשבון נפש, מה אני, מה עשיתי היום, מה התרגזתי, מה דאגתי היום. כל הדואג על העולם הזה רחוק הוא מאוד מאוד מהקדוש ברוך הוא. דואג, דואג, דואג מה עם הבת שלא מתחתנת, דואג מה עם המשכנתא משלמת, דואג. דואג על העולם הזה רחוק הוא מאוד מאוד מהקדוש ברוך הוא. דואג, אדם דואג. מה יהיה עם הקורונה? דואג. רחוק מהקדוש ברוך הוא, רחוק, רחוק. בנו שלום, איך אני רחוק מחלס דברים, אני דואג, שטויות. וכמה כמה פעמים הוכחת לי שאתה לא עוזב אותי. אדם הולך לסופר, קונה קופסת גבינה. הוא יודע, יש בפנים גבינה? למה אתה קונה? תפתח, תראה. קניתי 1,000 פעמים, זה היה גבינה, אז גם עכשיו יש גבינה. לא? הקדוש ברוך הוא אומר, 1,000,000 פעם הייתי איתך. תסוכני בבטן עם מי? אתה גוחי מבטן. מי דאג לך פה? אתה דאגת? מי דאג לך שהיית פה? אז מה אתה דואג עכשיו? לגבינה, לתנובה אתה מאמין, לי אתה לא מאמין. אז גם פה 5 שקל, מה אמרתי לך? אל תדאג, הכל בסדר. אתה מאמין, יש שם גבינה. אם היה לך ספק, יש שם גבינה, היית נותן 5 שקל, אתה פותח קודם. נכון, היית פותח קודם. אתה לא רואה מה גבינה בפנים. למה אתה קונה? אולי סמוך אבנים בפנים. 1,000 פעם קניתי גבינה, 100,000 פעם קניתי גבינה. תמיד היה גבינה, גם עכשיו. שאומר, לגבינה אתה מאמין לי, אתה לא מאמין, כמה אני דאגתי לך כל החיים. למה אתה דואג? למה אתה מוטרד? אני פעם נטשתי אותך? פעם השארתי אותך ככה רעב, השארתי אותך צמא? ברעב זנתנו, וסבע קלקלתנו, חייר וצלתנו, דבר מלטתנו, חול עיים רבים דיליתנו. מה אני רוצה ממך שלה? למה אני דואג? למה אני מוטרד? הוא אומר, איך אני רחוק ממך השם? אני אגיד לך השם, אני רחוק ממך. אז אומר התניא הקדוש, שישים אדם מליבו את עוצם ריחוקו מהשם. על ידי היותו מרד יחוש בעיניו יחשוב כל הדיבורים והמחשבות המעשים שלו. איזה מחשבות, איזה מחשבות. תפסתי אחד בנתניה, הייתי אתמול, אומר לי, רב, תן לי איזה תרופה להוציא לי את הסינה לגרושה שלי. תן לי איזה תרופה להוציא את הסינה מהלב. מה שהיא עשתה לי עד שהתגרשנו. ולא היה כל מה שאתה שונא אותה, אתה חסום אצל השם. אומר הרי הקדוש, יש לך שנאה בלב ליהודי, לא משנה מה עשה לך, אתה חסום את זה לשם. תפילתו הולכת למצולות ים. חסומים. יש חסומים. למה אתה לא מאמין שהשם עשה לך את זה? אתה מאמין שיעשת לך את זה. הרב בסדר, אתה לי מבין בשכל, אבל תן לי איזה משהו. שלח לה מתנות כולל שבת, אמרתי לו. רק ככה אתה רוצה שנאה שלך. תודה לך. תטפלת בילדים, תודה לך שאת טובה, לאימא היא טובה לילדים, הנה מתנה, הנה מתנה, הנה מתנה. בסדר, ייתן לילדים, יאללה, אל תהיה איך שאומרים לך עכשיו, צדיק. תן לילדים מתנה, אבל דרך כלל. פייס אותה, שיצא לו השנאה מהלב. יצא לו השנאה מהלב. אתה חושב, ניסיונות אנשים עוברים. לא אותי שלא אוהבת את בעלה, איזה ניסיון זה? יש את הבעל שם השם, יודע כל אחד מה מסוגל לסבול בחיים. את
אתה ידעת את המחשבות, השם יודע הכל, משתבח שמו השם. יצר אתכם בדין, יודע מספר כוליכם, עתיד לחיותכם, יודע כל אחד מה הוא, מי הוא, כל אחד המספר שלו. אין שכחה ואין עילם, שום דבר אין עילמים אצל השם, הכל ברור לו, תבח שמו השם. איזה אלוה יש לנו? איזה אלוה יש לנו? אז אומר התניא הקדוש, אמולות אחת לראשי, שאדם מבין כמה אני רחוק מהקדוש ברוך הוא, ימינו תחבקני. תשמעו מה התניא אומר. כן, ודחיית שמאל זו כשהיא בעומק המחשבה תחת ראשי, כשזה כל הזמן בראש שלי, כמה אני רחוק מהשם, כמה אני רחוק מהתפילה. אתמול בא אליי יהודי, אברך, אומר לי הרב, חברותא שלו, אבא שלו נפטר, אח שלו נפטר לפני שנתיים, בחור צעיר, ועכשיו אבא שלו משברון לב מת. חברותא שלו, ישיבה, רחסים. הוא אומר לי הרב, אני יודע שאני חברותא שלו, אני יכול לדעות, אבל אם אני אלך עכשיו שבוע שם, אני אפסיד הרבה לימוד. אז ללכת להיות איתו, לא להיות איתו. אמרתי לו, תראה מה זה, תראה מה זה. כל השיקולים שלך זה מה אני ארוויח, מה אני אפסיד. אין לך שיקול מה הוא, מה הוא זקוק לי, לא זקוק לי. אין את השיקולים האלה בכלל. אני ארוויח לימוד, לא ארוויח לימוד, ארוויח עולם הבא, לא. מה הבן אדם זקוק לי? בן אדם זקוק לי. אין, אני חברותא שלו. אח שלו נפטר לפני שנתיים, אבא שלו נפטר, בחור צעיר נפטר, ראש כולל באשדוד. שברון. כמה אנחנו רחוקים מהשם. השם כולו מטיב לכל, טוב הוא מטיב לכל, רק תיעשו טוב לאנשים. עיקר התורה לשמח לבות בני אדם. עיקר התורה. אז הוא אומר, התניא הקדוש, וכששמאל זה היא בעומק המחשבה תחת לראשי, אז הוא אומר, והוא מרגיש כמה הוא רחוק בתכלית הריחוק מהשם, ועל ידי כך יזכה לגילוי של ימיות החבקני. מה זה ימיות החבקני? הוא אומר הרב, כחיבוק אדם המחבק לחברו ואינו יכול להיפרד ממנו, כמו שמישהו תופס אותך ככה בחוב, אתה לא יכול, לא תזוז ממני. אני אתפוס אותך כזה חזק, אתה לא תזוז ממני לעולם, אומר השם. מה אני צריך רק שמאלו תחת לראשי? כמה אני רחוק ממך השם? והמחשבה הזאת גורמת לו, כן, וגורמת לו צמאון וגעגועים ואהבה להיות אליו תשוקתו. בנו של עולם, אני רוצה להתקרב, אני רחוק. המחשבה הזאת, כזה שברוך הוא מחבק אותו, מחבק אותו. ימינו תחבקני. השתבח שמו השם. אני רחוק מהאמונה, השם, איך אני רחוק מהאמונה? הקדם נתן לי איזה דוח, רפורט, איזה שוטר, אני כועס, אני מומר, איך, איך נתן לי, איך תפס אותי, איך זה? מי שלא שילם לי איזה כסף שחייב לי, איך אני שונא אותו, איך אני רחוק מהאמונה? איך אני רחוק מהאמונה, השם, איך אני רחוק? ולכן, זה אומר רבנו הקדוש, שהקדוש ברוך הוא ידבר שמו רוצה מאיתנו רק דבר אחד. מה הוא רוצה מאיתנו? מה השם שואל ממך? כי אם לירה זו תפילה. תפלל אליי, תבקש ממני, תתחנן אליי. זה מה שאני רוצה לראות לך עושה. לא רוצה לך יותר כלום. כלום לא רוצה לך. הוא מתפלל, מתפלל, ריבונו של עולם, כל הזמן הולך ברחוב מתפלל. לא רק בשלושה השחרית מלכה וערבית. כל הזמן מתפלל השם. הלוואי מתפלל כל היום כולו, הגמרא אומרת. כל הזמן מתפלל. מכין כוסתה, מתפלל. השם, כמו הכוסתה הזה, הסוכר הנמחה בו, ככה תמחה את כל העוונות של ימין. כל הזמן מתפלל השם. סוחט מצטפוזים, השם, הלוואי סחטו ככה כל היצרים שלי. ככה תסחט אותם, את כל הסתנים שיש בתוכי, את כל השדים שיש בתוכי. כך ימחו כל עוונותיך בית ישראל, השם, אנא השם. כל הזמן מבקש מהשם. כל הזמן, לא אומר, טוב רגע, יש מנך, אני אבוא לפרקש, אין לך. על החיים שלך זה, מה זה? כל הזמן תבקש מהשם. יוסף הצדיק, מה היה? כל הזמן שם שמיים שגור בפי. כל הזמן מדבר להשם, כל הזמן.
רבי נחמן אומר, כל מה שזכיתי, שכל מה דיברתי לשם, כל מה דיברתי לשם. לא היה רגע שלא דיברתי, פניתי לשם. כל מה דיברתי, ביקשתי מהשם. ואם הייתי יודע למה אני אבוא, כל מה שעשיתי שנה שלמה דיבורים לשם, ביום אחד הייתי עושה את זה. אם הייתי יודע למה השם יביא אותי, בזכות הבקשות מהשם, וזה שאמר משה לישראל, כי שם אדוני יקרב וגודל אלוהינו, שאמר משה לישראל, תראו אותי וכן תעשו, כי דעו, כי אנוכי כל מה שזכיתי בזה העולם על ידי שקראתי תמיד לשם, כי שם השם אקרא. איך הגדלתי את האלוהים אצלי? איך הגדלתי? כי שם השם אקרא, תמיד אמרתי, השם, השם, אני צריך אותך. וכמו כן מערו ותעשו כמוני, אומר משה רבן. איך אומר אור החיים הקדוש? זאת הברכה שברך משה איש האלוקים מראה די בטן. הוא אדון הבית. הוא מחליט מה יהיה בעולם. ושכתוב אלימלך איש נעמי. מי העיקר? אלימלך. מי התפל? נעמי. משה איש האלוהים. משה נשוי לאלוקים. מי העיקר? משה. ולא נעשה מצד מסגו הטוב, לא תגידו נולד כזה, אלא מצד התעצמותו ביראת אלוקיו. תפילות, כל הזמן תפילות השם. קרב אותי אליך השם, קרב אותי אליך. קרב אותי השם, תראי כמה אני ארוג ממך, תראי איזה תאוות יש לי, איזה חשקים יש לי, איזה רצון. תראי בונו שעולם איך אני מתרגש מצ'יפס, מפלאפל, תראי השם מה זה, איזה שמחה נהיה לי מצ'יפס ופלאפל, תראי מה אני השם מצ'יפס ופלאפל. תראה איזה ירוד אני השם, תראה באיזה תחתית אני, באיזה שאול אני נמצא השם. תרחם עליי, תקרב אותי אליך. אומר משה רבנו, כמו כן מערו ועשו כמוני, אבו גודל. שתקראו אל השם יתברך כמוני, שיעיקר גדולתו וכבודו, כמו שכתוב, יקראני ביום צרה, החלצקה תכבדני, זה הכבוד שלי, שאתה קורא לי. וכמו שאני קורא לשם מטבח תמיד, כמו כן תעשו לעולם ועד. ולכן דרשו רבותינו, אבו גודל אלוהינו, שטענו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. תמיד תעשו את זה, תצעקו אליי. ואיך כתוב שם? אבלים מדרך פשעם ומעוונותיהם יטענו, כל אוכל תתעב נפשם. קורונה, ויגיעו עד שערי מוות. מה כתוב? חזרו בתשובה? מה כתוב? ויזעקו אל אדוני, זרקו את המסכות, זרקו את השטויות, הלכו לחוב יפו, צעקו השם רחמנות, ומצוקותיהם יוצא. אני יוציא אותך, אני יוציא אותך. ככה כתוב בפסוק, פסוקים, לא רבנים, פסוקים מפורשים כתוב את זה. לא כתוב חזרו בתשובה, לא כתוב חזרו בתשובה. מה כתוב? אומר רבי צדוק, ויזעקו, זעקו לשם, צוקותם יוצאים, שלח דברו ירפאם, ימלט משחית אותם, כל מה שהרופאים שוחטים אותם, ימלט אותם. יודו לאדוני חסדו, יאללה מסיבות הודעיה, יאללה יודו לאדוני, נפלא אותם. מה ביקשתי ממך? רק תצעק אליי, תצעק אליי. לא, זה יציל אותי, החיסון יציל אותי, טראמפ יציל אותי, זה... איזה יציל אותך, מי יציל אותך, אף אחד, רק שם יציל אותך, אף אחד יציל אותך. רק תצעק להשם, הוא יציל אותנו. לא נצעק להשם, לא ייגמר לעולם המחלה הזאת. לדעו לכם. לעולם לא תיגמר אם לא נצעק להשם. אין. אם לא ישתנה פה הדיסקט, לעולם לא ניגאל מזה. שטויות מה שמבטיחים לכם, חיסון, חיסון, זה שטויות. זה יהיה משהו אחר יותר גרוע. שם ירחם. כולם שמעו טילים מאשדוד, מאשקלון, אמרו וואי וואי, טילים על אשדוד, מה יהיה, מה יהיה. עכשיו כולם מתגעגעים לטילים. הלוואי היה ערבים, בעיות של ערבים, לא היה בעיות של קורונה, הלוואי היה בעיות של ערבים. אף ערבי לא השביט את כל המדינה. חודשיים, אין. מתגעגעים לערבים, מתגעגעים. איפה החמאס דיקי ואיזה תענוג היה איתם?
כן, היו יורים עליהם מחזירים ככה, פינג פונג. היה נחמד. עכשיו מה? שמרחם. חייבים שלא תזכת. לצאת לחובות, לזעוק, השם. השם. תושיע אותנו, תציל אותנו. היה כתוב במזמור הזה. טעו במדבר, בשמעון דרך, עיר מושר לא מצאו, רעבים גם צמאים, נפשם באים תעטף. מה כתוב? נתנו צדקות? מה עשו? ויזעקו, שתרעם עלינו, מתים, מתים. צוקותם יוצאים. יוציא אתכם. נשחל אתכם מהכל. נעשה מדבר לאגמיים, וארץ יהיה למוצא מים, ויושב שם רעבים, ויעשו עיר מושר, אני אעשה לכם פה. ניו יורק אני אעשה לכם, באמצע המדבר. רק תצעקו אליי, תצעקו אליי. כך כתוב בפסוק, פסוקים, פסוקים מפורשים. לא פלפולים, צריך ללמוד את זה בשולחן ערוך. פסוק מפורש כתוב. תצעק לשם, אני אציל אותך. מצרים, עד שלא זעקו לשם, לא שמע אותם, תשארו בגטו הזה. וימות מלך מצרים, ויענחו בנס, ויזעקו, וישמע אלוהים את נעקתם. עכשיו אני שומע אתכם. שמיעיני את קולך, אני רוצה לשמוע את הקולות, קולות. את הקולות. ואני צריכים להגיד לכל ראשי המדינה, כל הכבוד לכם, אתם, עם הטבע שלכם וההבנות שלכם. אנחנו כולנו יוצאים לחוף הים לצעוק לשם. כולם יוצאים לעשות תשליך. כל הציבור הדתי. כל מי שלו כיפה על הראש. לעמוד שם ולצעוק עם רמקול עם השם, השם תחון אותנו. יש בחור יחון אותנו, יש לו הבטחה ממנו. כומר הגון מבינה, היא הבטחה שלא תופר לעולם. אז יצעקו אליי. משה רבנו אומר, אני זכיתי להיות משה רבנו איך מראה די בית, רק צעקתי לשם כל יום. תעשו כמוני, כי שם השם אקרא. אני כל מה קראתי לשם, כל הזמן אמרתי, השם, השם, אני לא יכול, תעזור לי, תעזור לי. מישהו יכול לנצח את היצר רע? תראה לי אחד שיכול לנצח את היצר רע, אין. אין, הגמרא אומרת, רבי עקיבא, אמר, אני נצח את היצר רע, אמרת הגמרא בקידושין. ביצר רע נכנס בו רע, בחורה על עץ, התחיל לטפס על העץ, ללכת לבחורה. כתוב בגמרא. אמר לו, תבין, גם אתה לא יכול עליי. אף אחד לא יכול עליי. רק השם עוצר אותי לא להתקרב אליך. זה הכל זה השם. מישהו יכול לייצר רע? אין. אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו? לא יכול לו. מה יכול עליו? מי יכול עליו? שהוא נכנס בבן אדם? שיהיה מי שיהיה בעולם. מה לך עליו? מה לך עליו? ריבונו של עולם, תעזור לי, תציל אותי. שיעני השם כי בא עם הנפש. אדנה תסתיר פניך ממני. אדנה עשית עצות בנפשי. כמה תסתתר ממני השם? כמה אני אהיה ככה עם עבירות? כמה? כמה? דוד המלך, זה כל התפילות שלו. ואומר רבנו הקדוש, כן? וזה שהקדים משה ואמר, יאזינו דבריו היטב, תקשיבו לי טוב טוב, האזינו! תקשיבו לי מה אני אומר לכם, זה הדרך. תשמע הארץ, תשמעו מה אני אומר לכם, זה הדרך היחידה, אומר משה רבנו. שיזהיר אותם שדבריו ייכנסו באוזניהם כמו מטר וטל שיורדים טיפות מים בארץ, ואחר כך צומח צמחים. בו כן דבריו ייכנסו בליבם קטל ומטר ויצמחו בליבם פירות טובים. כמו שאמר דוד המלך, השכילך ואורך בדרך זאת תלך. כי תחילה סיפר דוד צרותיו, ומעוצם צרותיו היה מוכרח לשאוק כל היום לשם. כמו שכתוב, בשעגתי כל היום, כי יומבן לילה תכבד על ידיך. מה, אני לא יכול לשם. כל היום שואג לשם דוד המלך. כל היום רק צועק לשם, תעזור לי, תעזור לי, תעזור. אני רחוק ממך השם. ועזו יתפלל לך כל חסיד לעת מצוא שטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי, מצר ציצר, אין עירוני פלט. ככה כתוב, אז הוא אומר,
המדרש, מה זה רוני פליט? דרשו רבותינו, רנן לפניי ואני אפלט אותך. תשאיר לי, אני יוציא אותך מהיצרה. תשאיר לי. תשאיר לשם. שירו לו שיר חדש, תשאיר לי. פלל אליי, אני יוציא אותך. ותשאיר, תעשה תפילה עם שירים. עשה את שירים. לאל ברור נעים עוד איתנו, למלך אל חי וקיים, למירות יומרו ותשבחות, כאו לבדו מרום וקדוש פועל, עושה חדשות, בעל מלחמו, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות, אדון הנפלאות. תשאיר לי! עשה לי תפילה עם שירים! לא תפילה יבשה ככה, שירים, ניגונים, שירו לו, הללו, בטוף, בחול, מינים, עוגב, צלצלי שמה, הללו. תשאירו לי, אומר השם, אני יושע אותך מהכל. תפילה עם שירים, תפילה עם ניגונים, לא תפילה ככה יבשה. תפילה יבשה, השם ישמור, זה מוות, זה מוות. אז זה בכנסת, לא שרים שם, לא עושים להקדישך למנגינה, אני מרגיש מוות. מה זה להשיג להקדישך לשם בלי מנגינה? מה זה? שם ישמור. מה זה בלי מנגינה לשם? תשאיר לשם, השם. בוחר בשירי זמרה, אני רוצה שירים. השם אומר לך, אני רוצה שירים. מה אתה אומר לו? לא? תן לו שיר, תעשה לו שיר. תעשה לו שיר לקדש ברוך הוא. בא השם או השם, תעשה לו שיר. תראה איך הוא ישיע אותך. הוא יעזור לך. אתה תרנן, אני אפלט אותך. וזה אמרת יהב, היי לי, ישראל לא נפקים מגלות, אלא בין ניגונה. אחרי נגן בתפילות, נצא מכל הגלות שלה. תפילות עם ניגונים, שירים, שמחה לקדוש ברוך הוא. בן נחמן אומר, שאדם מנגן בתפילה, מקשט את המלכה, ואז המלך חפץ בה. כמו שהמלך לא רוצה את המלכה, לא רואה אותה יפה, בואי, בואי, תשבי לידי. שהשכינה הקדושה עם כל העוונות שלנו, מסכנה, פצעים, עבורות, כולה תעבושות. שאתה שר בתפילה, שמח עליה איזה שרשרת זהר, שמח עליה איזה צמיד יפה, אתה מאפר את השכינה, בואי, בואי. מה השם השכינה? בואי, בואי, תשבי לידי, בואי, קחי מה שאת רוצה. אומר רבי נחמן, מביא זוהר, תיקוני הזוהר, אומר את זה. מקשט את המלכה. קשט! אחרי רבותיי, קבע עצמנו, התפלל תפילות מהלב, הקדוש ברוך הוא, אין לנו שום דבר אחר, רק התפילה תושיע אותנו. לא נהיה כמו החילונים האלה, מסכנים הטועים האלה, שמדמיינים בעצמם שיבוא להם איזה חיסון, יבוא להם תרופה, והסגר יעזור, ולא הסגר יעזור, וזה יעזור, שטויות והבלים, רק השם יתברך יעזור לנו. שום דבר בעולם לא יעזור לנו. שקר הסוס לתשועה. שקר, משקרים אותנו, משקרים אותנו, שקר, הלוואי יקום מישהו יגיד להם, אתם משקרים את כולם, שקר הסוס לתשועה, ברוב חילו לא ימלט. הנה נשם לירב, למייחלים לחסדו, מי שמחכה השם, תעזור לי, תעזור לי, למייחלים לחסדו, שב תשועת אדם, שב, שום דבר אדם, טוב, לחסות באדוני, מבטוח בנדיבים. ושם אדוני כי המילם, כולם יעלמו. שם אדוני כי המילם, רק נקרא לשם. פלל השם. חזק, תיקון חצות, בתהילים, בתפילות, בקשות. אדם סתם הולך ברחוב, דבר לשם, דבר איתו השם, תראה מה זה, כמה קשה לי עם עבודת השם. תעזור לי השם, כמה קשה לי,
כמה אני מוטרד, כמה אני לא מצליח על היצר רע, כמה זה, כמה אני מברך לא טוב אותך, כמה אני מפלל לו בלי כוונה, תעזור לי השם. הוא מדבר לקדוש ברוך הוא. נדבר בזכות זה, יגאל אותן גולות עולמים, בא לציון גואל, וכן ירצה ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא, מזמרי בחוץ, הכל סבבה, את המצוות. זמן רפז מעסקו, יגדיל תורה וידיל. אמן. אמן, שמרבה מברך לעולם ולמעל מיה יתברך.